מה המצב חברים, הוא אורגזמה כאן. היום אנחנו הולכים לשחק במשחק שהוא די מוכר, משחק הכי מוכר, שהאור או משחק ימה הכי מוכר, נראה לי. Five Nights at Freddy's, כן. בקיצור, אז אנחנו הולכים לעשות איזה מרתון. אני הולך להתחיל במשחק הראשון, ותוך 9 פרקים אני אנסה לסיים את המשחק השלישי. כן, ואני לא הולך לעשות רק את כל 5 פרקים, אני הולך לעשות גם את הלילה השישי, את הלילה השביעי אני לא אומר לעשות, כי זה קוסטום נייט, אני צריך לזה, וכרגיל בגלל שאני אצלה, אני אנסה 1-1-1-1. אז בקיצור, אז אני אסיים את כל משחקי ה-Five Nights at Freddy's, תוך תשע פרקים שאני אעלה ליוטיוב, אני לא מבטיח שאני אעלה אותם אחד אחרי השני, כל כך מהיר, כנראה שזה ייקח כמה ימים שאני אעלה את כל הסרטונים. ונקווה שזה יצא טוב. אז בקיצור, אני רק מזכיר, אני לא עושה את 5 הלילות, אני עושה את כל 6 הלילות. אז בהצלחה לי. ניו גיי. פמילי פיצריה, לוקינג פור סקיורטי גארד, טו וורק לא הספקתי לקרוא. הייתי צריך להוריד את הרזולוציה של המסך שלי כדי שהמשחק יהיה על כל המסך. ולא יהיה כאילו יותר רחב מה... יותר כאילו רחב מהמסך שלי. המסך שלי היה 360 וזה רץ על פחות. וואי, נפל את הטינות האלה. אופ, הנה. ולרוב הקומם הבבות לא התקיפו אותה או לא התקיפו אותי עד שהוא יסיים את השיחה. הם יזוזו אבל הם לא התקיפו אותי עד שהוא יסיים את השיחה. בגלל זה אני אוהב לנתק לו ככה שהם יעברו כמו שאתה אומר. אז הלילה הראשון, אין סיכוי שאני אמות כאן, נכון? מי שלא יודע, שלושת הבובות האלה, הם יזוזו מתישהו, פתאום יפיעו כאן, משהו על זה, כאן, לא, כאן הם לא יפיעו, כאן, עוד, כאן יש, כאן יש בובת שועל שיכולה לקפוא, שפתאום מופיעה, מציצה מכאן, אז מוציאה את הראש, ואז כאילו חצי ממנה בחוץ, ואז היא רצה, היא לא נשארת במקום כמו כולם. היא רצה אליי, ואז אני חייב מהר ללמוד את הדלת. היא ידעה רצה. דם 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 דם. לא ראה למה. Hey, did you guys get that? Dum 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 dum. אני לא מאמין, אני כבר בשביל לסיים, והם עדיין אפילו לא יוצאים מהחדר שלהם. וופי, הוא עדיין לא. לא תצהל כבר.
dum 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 דם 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 מזל טוב. הם יצאו, הוא יצא, בוני יצא, איפה בוני? הנה בוני. בוני עוד כאן. בוני עבר מקום. בוני? בוני, where are you? בוני לא כאן, לא כאן. יונה בוני! איך חמודו. כזה מתוק. או, גם צ'יקה עברה. אני לא יודע אם אתם רואים, אבל היא הדבר הגדול הזה שעומד כאן. כן. או, גם היא עברה. בוני עדיין כאן? בוני לא כאן? אתה יודע שבלילה הראשון הם לא מתקפים. לא, בוא נהיה כאן. אבל ציקה כאן. כן, ציקה כאן. אמא, עוד כמה דקות. בוא נהיה כאן. ציקה. ציקה עוד כאן. ציקה עוד כאן. ציקה נמצאת כאן. ובוני עבר, הנה בוני, בוני כאן, אבל צ'יקה נמצאת כאן. קדימה, אם אני לא טועה, כל שעה זה דקה וחצי במציאות. כאילו אני שואלתי דקה וחצי. בוני, וכבוני. פאק זה קריפי. לטס איט! צ'יקה נכנסת לתוך הנשמה שלי. היא מבינה את האני האמיתי. Rule for safety, don't run, don't yell, don't scream, don't poop on the floor. Stay close to your mom, don't touch Freddy, don't eat, leave before dark. למה עשו לך רבן על הרצפה? עשו איתך עליהם. איפה צ'יקה? קדימה, כמה שניות. תפועות שם. אני רוצה 60 FPS, המשחק עצמו רצי על 20. סתם על 30, אני חושב שזה רק כדי ככה. אני מזיין הקטן. There are blind spots in your camera view, and those blind spots have to be right outside your doors. So if you're more active if the cameras remain off for long periods of time. למה אני ממשיך לעבוד שם? אוקיי, צ'יקה ופרדי במקום שלהם. בוני עדיין לא עשה מהארון, אני מניח. עכשיו, מה?
פוקסי עדיין כאן. הוא לא שם, וכאן אין אף אחד. הוא לא ברן. היינו כאן, אוקיי. וכאן עדיין צ'יקה ופרדי, ופוקסי עדיין לא יצא. זה טוב, זה טוב. שאני צריך בינתיים לדאוג איך לבובה אחת, זה טוב. אבל זה שהחשמל שלי הולך ועוזל ונשאר לי עוד משהו כמו 6 דקות, אז זה לא טוב. אתה לא מה זה, צ'יקה גם עזבה. הופ, צ'יקה. דם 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 איך הגעתי? אני ידעתי שהוא שם. Where is Chica? Where are you Chica babe? Chica! איך הלכות? צ'יקה כאן, צ'יקה כאן, פרדי כאן, בוני כאן, פיירט קוב עדיין סגור. אוקיי, המצב הולך טוב, הולך טוב. פרדי כאן, בוני כאן, צ'יקה נעימה, היא כאן. יופי, זה טוב, זה טוב, המצב טוב. הולך טוב, הולך טוב. אוהב אבוילי. כל זה, וואי, אני לא מחליטה בזמן. טן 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 פום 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 פום. בוני לידי. צ'יקה במקום, לא צ'יקה עוד שם, בוא ניקן, פרדי כאן, פיירט קוב סגור, יופי. אוקיי, הוא כאן, הוא לא כאן, הוא לא כאן, הוא כאן, צ'יקה עוד כאן, פרדי עוד כאן, פיירט קוב סגור, הפוקס עדיין לא יצא. 4 AM, קדימה, קדימה! קדם, קמן, קמן. זה נראה אותו מקום. אני באתי הבא. צ'יקה לא כאן. עוד שם. למה זה לא עובר ל-5 AM? צ'יקה. איפה בוני? הנה בוני. פרדי, פרדי סגור, צ'יקה. קדימה, תחליט בוא ל-5 AM! קדימה! לא, אוקיי. טוב, בוא נשאר לי רק 13%. צ'יקה עברה מקום. לא כאן. אבל רואי כאן, אבל
אוי, בוא נגע מכאן. יואב כאן? כן. צ'יקה, נשאר לי עוד 7%, בבקשה זוזי. למה את חייבת לעשות לי את זה? לא, לא, נסגור. אוי, בואי, משחק חצי על 2 FPS עכשיו. מה קרה? למה זה ככה? בלי מה? אופן, לא. אין שום דבר... אה, יפה, זה חזר לרוץ על מהירות נורמלית. לא, זה לא. למה זה ככה אבל? בבקשה שאני אעבור את זה, בבקשה שזה יעבור לי, בבקשה שזה יעבור לי, בבקשה שזה יעבור לי. תודה שצפיתם, מקווה שנהנתם, תעשו לייק, סאבסקרייב, קומנט, זה, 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 שייר, יש גם שייר. סאבסקרייב, תגרו לחברים שלכם לעשות סאבסקרייב. ומקווה שנהנתם, אני שוב פעם אומר, אני אעשה מזה מרתון עכשיו, אני אנסה לעודד את הסרטון כמה שיותר מהר, אני לא מבטיח שום דבר אבל, אבל זה הסרטונים, כאילו... זה יהיה הסדרה הקרובה שאני אעלה, אני אעלה בזמן הקרוב כמה שיותר סרטונים של זה, של Five Nights at Freddy's, יש לי כבר את Five Nights at Freddy's 2 ו-Five Nights at Freddy's 3 על המחשב, ואני הולך עכשיו לעשות את המרתון, אני כן, 3 סרטונים לכל משחק, אם יצא לי משחקים בפחות סרטונים יותר טוב, יהיה לי משחק הבא יותר, אבל כנראה שלא, כי כנראה שגם במשחק הבא אני אעשה 2 לילות ואז בסרטון השלישי שאני אעשה את הלילה האחרון במשחק הזה. אז פשוט מקווה שנהנתם, ונתראה בפרק הבא, ביי.